תלמיד במערכת החינוך, בואו נשמע מה קורה מהעבר השני של מסך הברזל. נעמה גריקשטיין! אני פרח הוראה. זאת אומרת שאני סטודנטית להוראה. אבל בחינוך אוהבים את דימויי הגינה, השתילה, הזריעה. וזה יפה. אז סטודנטים וסטודנטיות להוראה הם פרחים. פרח הוא קטן, תמים, מקשט, לא משתלט, אבל פרח, מה הוא גדל להיות? הוא לא נהיה עץ הוראה מצל על ראשם של תלמידים ותלמידות או יער הוראה. פרח נשאר פרח עד שהוא נובל. ועל כן אני מבקשת להיות שתיל הוראה. אני רוצה לגדול להיות עץ יציב. עץ יציב שאפשר להישען עליו ולחלום ולחשוב, רוצה להיות הטבע בתוך נוף הבטון. פרח הוראה, שם מקטין, משתף פעולה עם התפיסה העקומה שחינוך הוא קישוט בגינה של המדינה. ללמוד חינוך זה ללמוד את האדם. ללמוד חינוך זה לחוש על בשרך את הסכיזופרניה של החברה, שמבקשת חינוך לערכים אבל מודדת את עצמה בציונים ובגיוס לצבא, שרוצה שנדבר על מגדר אבל לא נפרט על ההומואים כדי לא להכניס להם רעיונות לראש, ורוצה שהנוער יביע דעה אבל לא פוליטית, ושנדבר על גזענות אבל לא על זכויות אדם, כי זה מריח כבר קצת פוליטי, ומורה היא דמות פוליטית אבל גם עובדת מדינה, אז עדיף שלא נראה אותה בהפגנה. מורה היא צריכה להיות בו זמנית אדם מעורר השראה ומגניב, אבל גם מקורקעת, אחראית ואזרחית נאמנה. שילוב שמזכיר זונה ומלאך, מלאך וזונה. וללמוד חינוך זה ללמוד את האדם, את קסם הנאורים, את גדלות הנפש. זה להאמין בתמימות שטיפה ועוד טיפה אין ים, שמה ששותלים עכשיו יניב פירות בעוד איזה זמן, ואני יוצאת מיום לימודים מלאת תקווה. אחרי שהתווכחנו אם חינוך דיאלוגי הוא אידיאולוגי, ואם התלמיד מגיע ריק ואנחנו המשפח, או שהוא דווקא מגיע עם ידע ואנחנו הגנן שעוזר לו לנבוט גינות, גינות, גינות. ואני יוצאת מיום לימודים עם לב מורחב. ולפעמים ממש קשה לנחות חזרה לכאן ועכשיו, כי יש פחדים, ובשגרה זה עוד בסדר. זה פחדים של תום, של יומיום. מפחדת להיות המורה ששתתה קפה בהפסקה ולא אכלה מסטיק, והלב אל הפה שלה עוד ידברו בספר מחזור. מפחדת שהתלמידים שלי יהיו גבוהים ממני. שכל התלמידים יהיו גבוהים ממני. מפחדת מהיום שתלמיד יקרא לי בטעות אמא בכיתה. מפחדת שתלמיד יתאהב בי. שיתאהב בו בחזרה. שיצעק בלי סיבה, שלא יעורר השראה. פחדים של שגרה. אבל אחת לזמן מה, השגרה נטרפת, פיגועים, דריסת דקירה, פינויים, מזקה. ואז אני אומרת לעצמי, מזל שאני רק פרח הוראה. שאין לי כיתה משלי לעמוד מולה. אני מנסה לדמיין את עצמי מורה במלחמה. איך אפשר ללמד בלי טיפת אמונה? ואני מזכירה לעצמי שלהתעסק בחינוך זה להתעסק עם האדם, ואני שונאת את האדם ומתפללת למבול ומפחדת לצאת מהבית ומפחדת לא לעשות כלום, אז אלך להפגנה. מפחדת לפגוש בהפגנה ממול תלמיד. וכשנגיע בשיעור היסטוריה למשפט הנחרט, איפה ששורפים ספרים ישרפו בני אדם, אני ארצה לזעוק שאיפה ששורפים בני אדם ישרפו עוד בני אדם, וכמה רחוק אפשר ללכת. כמה רחוק אפשר לקחת אותה אמיתי אל הפחדים. אבל השגרה מנצחת, הפחדים הגדולים נכנסים לארון, מפנים מקום למחשבות על ראשון לספטמבר, על טיולים שנתיים. עד הטירוף הבא, עד שזירי השנאה שנזרעו ינבטו, עד שנראה את היער צומח פראי ושחור, ונשאל את עצמנו, מאיפה מתחילים לעקור?